נתניה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קודם כל, כמה כיף להיות כאן בעיר נתניה בשעה כזו מוקדמת ולראות את הקהל באמת ככה בהמוניו מגיע קודם כל לשיעור, לעילוי נשמתו של האבא, של הבעל, של האיש האהוב על כולכם, שהיום ניתן שיעור שהוא קצת יהיה מורכב גם קצת מחייו של הנפטר, קצת מלימוד על מה שעבר הנפטר, וקצת מאיך מטיבים לנפטר בשיעור מיוחד שלא רבות דרשתי כמותו, אבל זה שיעור שאני אביא כמה מקורות, וקודם כל אני רוצה לקרוא לכם מתוך ספר יקר לעם ישראל, אורחות צדיקים, ספר שיש בו מוסר אלוקים, מוסר אדיר, שממנו נלמד קודם כל, וככה נתקדם שלב שלב, שלב שלב בשיעור, עד שנחבר הכל ביחד, ונגיע מפה מהשיעור הזה עם מוסר שיהיה דבש לכולם, כי לצערי עם איך שאנחנו מתנהגים היום, נראים היום, מכאיבים אחד לשני היום, נלחמים אחד בשני היום, לא מספיק שיש מלחמה מבחוץ, מאויבי ישראל לישראל, אתה מוצא אויבי ישראל נמצאים בתוך ישראל, ולא רק בתוך ישראל, לא רק בתוך המדינה ובתוך העם, בתוך הערים, בתוך השכונה, לצערי היום האויבים הכי גדולים נמצאים בתוך הבית שלך, במשפחה שלך, כמו שכתוב, אויבי איש, אנשי ביתו. אני מתמצאת לכם שיעור מתוק שדרשתי אתמול בקירתונו, אני ממש מתמצאת כי יש לי מטרה בשיעור ועליה אני רוצה להגיע, אז ביחד נעשה ונצליח. שער החמישי, שער אהבה באורחות צדיקים. אומר בעל הספר, אהבה כוללת מעשים רבים יותר מכל המידות, ובעת שישים האדם אהבתו לרעה, אין מידה רעה בכל המידות כמוה. וכשישים האדם אהבתו לטובה, היא למעלה מכל המידות. אומר בעל המחבר, אומר אם יש אהבה, יש הכל. אהבה זה הכל. אי אפשר בלי אהבה. אדם צריך לדעת, אם יש מידה יותר טובה מכל המידות שבעולם, זה לעשות משהו מתוך אהבה. אם זה נעשה מתוך אהבה, יש בו הכל. לצורך העניין דוגמה, אם גבר, ואני באמת מתמצאת שיעור מאתמול, אם גבר אוהב את אשתו, אז לא משנה איזה שריטה היא תעשה לו באוטו, ולא משנה מה היא תשבור לו בבית, מרוב אהבתו אליה, הוא לא ייכעס, הוא לא יסנה, הוא לא ירים את הקול, הוא לא ירים את היד, הוא אוהב אותה. מרוב שהוא אוהב אותה, הוא כזה בעל מידות השתבח שמו לעד. אז הוא לא צריך ללמוד על מידת הכעס והסבלנות, הוא אוהב אותה. מרוב שהוא אוהב אותה, הוא מתעלה על כל המידות הטובות שיש בעולם. הוא מרחם עליה, הוא מוותר לה, הוא סולח לה, הוא רואה את זה לטובה. למה? כי יש לו אהבה גדולה אליה. אומר בעל המחבר, אהבה כוללת מעשים רבים יותר מכל המידות. שיש אהבה, יש הכל. אבל אומר בעל המחבר, אם ישים האדם אהבתו לרעה, אין מידה רעה מכל המידות כמוה. אם חס ושלום, אדם עכשיו שם את האהבה שלו למקום רע. זאת אומרת, הוא עכשיו ממש אוהב משהו בצורה נוראה. זאת אומרת, הוא שונא אותך. מרוב שהוא שונא אותך, הרי בין אהבה לשנאה חוט השערה. אתה יכול להיות האח הכי אהוב, ויום אחד אם הוא שונא אותך, אוי, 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 זה הדבר הכי, הכי גרוע בעולם. נגיד עכשיו, אנחנו תכף נלמד. אדם שאוהב משהו רע, אם הוא אוהב את הרע הזה, שום דבר לא יעצור אותו. לא משנה מה תלמד אותו ותלמד איתו. זהו, הוא אוהב את זה, נגמר הסיפור. אדם שאוהב נשים, לא יעזור כלום, נגמר הסיפור. אדם שאוהב ממון, תכף ניגע בזה. זאת אומרת, אם אדם משתמש באהבה שלו לרעה, זאת אומרת, הוא אוהב לעשות רע לאנשים, נגמר הסיפור שלו, כי יש לו אהבה לרע, ואמרנו שאהבה זה הכל. כמו שממשיך הרב ואומר, וכשישים אהבתו לטובה, היא למעלה מכל המידות. כמו שאמרנו, אם הוא שם את האהבה לטובה, זאת אומרת, הוא רחמן גדול, אבל הוא לא רק סתם רחמן, הוא פשוט אוהב את אותו בן אדם, אז הוא גם ירחם, גם יעזור, גם הכל. למה? כי באהבה יש הכל. זה היה תמצית השיעור שלי אתמול, ואז המשכתי על סוגי אהבה.
לא רק אהבה, אלא אהבה שמקלקלת, אהבה שהורסת. ואתמול דרשתי, ופה אני קצת היום ממשיך, וככה נגיע גם למה שאמרתי לנפטר, יש אהבה אחת, האדם אוהב את בניו, מרוב אהבתו אינו מייסרם ומדריכם לדרך טובה. הוא ממש אוהב את הילדים שלו. אז כל טעות שילד שלו עושה, הוא אומר לו אמן. זה בסדר, אתה צודק. למה? אני אוהב אותה. מה זה? אני כל כך אוהב אותו, מה? אני אגיד לו שהוא טועה? בטח שזה, אתה טועה, אתה גומר את הילד. למה? יש אהבה, אומר ארוחות צדיקים, אהבה שהיא אהבה שמקלקלת. וככה הוא מביא. ואתה שמה? איך האהבה מקלקלת המעשים בעת שיגביר אהבתו על חוכמתו? כי כמה מיני אהבות זו משונה מזו, הוא אומר, אם האהבה שלך, הרגש שלך יעלה על השכל שלך, גמרת את כל הסביבה שלך ואותך. ומה הסוג האהבה שהוא מדבר עליו? עליו, סוג אהבת ילדים. אם אנחנו לא נחנך את הילדים וניתן להם דרך ישרה, וכל דבר נתנהג להם, חייב לאהוב את הילדים, חייב לתת להם אהבה, חייב לתת להם חום, חייב לתת להם חיבה, חייב לחבק, חייב להיות חבר. אבל אם על כל דבר נגיד להם כן ונרחם, בסוף הם יתחזרו אלינו. הילד בגיל 8 רוצה אייפון, הוא בוכה, שיבכה. נו, אז מה אם הוא רוצה? הילד רוצה ככה וככה, נו, אז מה אם הוא רוצה? וזה לא טוב לו, זה רע לו. אתה עכשיו מרחם עליו? לא, שלא יבכה, סכן, למה, למה, נו, למה לעשות לו את זה? למה להרחיב לו? לא תרחיב לו עכשיו, הוא לא ילמד. לא תייסר אותו קצת, הוא לא יבין. עכשיו אם הוא לא ילמד ולא יבין, מחר מחרתיים אתה תבכה כל החיים. זאת אומרת, גם באהבה צריכה להיות אהבה עם מד מסוים, אהבה מדודה. לכן אהבת אדם אוהב את בניו, מרוב האהבה שאינו מייסרם ולא מדריכם לדרך טובה, ומניחם לדרך בדרך שלו ליבם רע, ומזה יבוא איזה גדול. נו, אז מה בבן שלך עכשיו רוצה את מה שהוא רוצה? מרגיש גדול, בן 18-19. מרגיש זהו, כל העולם בידיים שלי. אני יודע מה אני עושה, אני רוצה לעשות. נו, אז מה? אבל אתה יודע שהוא עושה רע. לא, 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 אם אני אעיר לו, אז הוא ייפגע. אם אני אעיר לו, הוא לא יאהב אותי. שלא יאהב אותך, שיפגע. מחר מחרתיים הוא יודע לך. כי עדיף שיפגע עכשיו, מאשר שאתה והוא תיפגעו מחר מאוד. וזה מתי עושים את השטות הזאת? מרוב אהבה שלא חושבים. אין שכל, יש רק רגש. והרגש דופק את כולנו. אהבה שנייה, אהבת הממון. ופה אני קצת רוצה לגעת בנושא של השיעור. אהבת ממון. מרוב תשוקתו אל הממון, מרוב שהוא כל כך אוהב את הכסף, מרוב שהוא כל כך אוהב את הרכוש, מרוב שהוא כל כך אוהב כסף, הוא אוהב שהוא יש לו הכל, הוא אוהב ממון. אז מרוב תשוקתו אל הממון, לא יהיה מסע ומתן שלו באמונה. הוא כבר לא יהיה ישר. הוא כבר לא יכול להיות ישר, הוא נהיה עקום. למה הוא עקום? כי יש לו תאווה, לממון, הוא רוצה להשיג אותו בכל מחיר. ומי שרוצה להשיג ממון בכל מחיר, הופך להיות עקום, נוכל, גוזל, לא ישר. אומר, וחומד ועושק וגוזל כדי להרבות און, ומרוב חמדת העושר, יקפוץ ידו מן הצדקה ויהיה צער עין. היום אנשים, האבא נפטר. האבא משאיר ירושה. אבא מוריש כסף לילדים. אז במקום שיבואו הילדים ויגידו, נעשה נחת לאבא, מה שאבא כתב, נקיים את הצוואה שלו, נשאר חברים טובים, נשאר אחים נאמנים, נלחמים אחד בשני. הוא רוצה את החלק שלו וגם את שלו וגם את שלו. ומרוב תאוותו לממון, מה הוא עושה? הוא נהיה גוזל, רמאי, שקרן, נוכל, רשע, מרושע, הורס ודורס את מי שגדל ויצא איתו מאותו רחם של אמא שלו. ממה זה? מרוב התאוות הממון שיש לו. מה הוא הופך להיות? אדם עקום. אדם גזלן. אומר אורחות צדיקים. וזה כל זה בגלל האהבת ממון והתשוקה שיש לו לממון. זאת אומרת, אתה רואה שאיך אנשים נהרסים? מרוב אהבה. מרוב האהבה שיש להם, הם נהרסים. זאת אומרת, אתה רואה שהאהבה היא חובה, בלי אהבה אי אפשר להיות אדם טוב, אי אפשר להיות בעל כל המידות, האהבה היא דבר נצרך וחובה לאדם, אוי ואבוי אם אדם חי בלי האהבה,
אבל האהבה הזאת היא גם יכולה לשרוף ולהרוס לך את כל החיים שלך. כי תלוי מה ואת מי ובאיזה מידה אתה אוהב. אם אדם אוהב ביותר את הילדים שלו, צריך למות עליהם, למות בשבילהם, אבל לא להרוג אותם מרוב אהבה. אני אתן לכם איזו דוגמה קטנה לפני שאני אמשיך, בסדר? חשוב לי מאוד, זה שיעור חיים, זה שיעור לחיים. זה שיעור של החיים, לכל החיים. יש לי אבא שאני מכיר, אלברט, דרך אגב, ככה יאמר לזכותו של אלברט, לפני 9 שנים וחודש התחלתי את כל מסע זיכוי הרבים שלי בעולם עם אלברט המתוק שיושב כאן, שבאמת השתבח שמו לעד, ככה התחילה ופרצנו דרך, ברוך השם. אז אלברט, אני אגיד לך משהו, אני מכיר מישהו באופן אישי שיש לו אהבה מטורפת לילדים, בדרגה של אובססיבי לילדים, בדרגה שהוא באמת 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 משוגע על הילדים. זה רמה שאני אומר לך שאני מאחל לעצמי תמיד להיות דוגמה כזו, לאהוב את הילדים שלי ככה. זה, אני לוקח ממנו דוגמה ואני אומר תמיד שאני אהיה כזה לילדים שלי בעזרת השם. והאבא הזה, לא פעם ולא פעמיים, הוא נמצא באיזשהו צומת דרכים שהוא משתף אותי, והוא אומר לי, תשמע, אני יודע שאם עכשיו אני מאיר לו, אני מציל אותו. אבל אני יודע שאם אני מאיר לו, אני גם יכול לאבד אותו. זאת אומרת, אומר, אלברט, אתה מכיר את הסיטואציה הזאת, אהוב שלי? יש אבא שהוא כל כך אבא טוב, כל כך אבא אוהב, כל כך אבא דואג, הוא כל כך אבא נאמן, הוא כל כך אבא מסור, שהוא אומר, אני בא לי שהילד הזה יצליח, בא לי שהילד הזה תהיה לו דרך מוצלחת, בא לי שהוא לא יטעה, כי על טעויות משלמים. אבל אני יודע שאם אני אעיר לו, הוא היום בכזה גיל, שאם אני אעיר לו, ייתכן והוא ייפגע ממני, הוא לא יבין אותי, אני אאבד אותו. אז הוא אומר, תראה, אני בקונפליקט בין האהבה הגדולה לבן שלי, לבין שאני לא רוצה לאבד את האהבה בינינו. אורחות צדיקים בא ומיישר, אומר, בוא, אני מציע לך מה לעשות. לאהוב את הבן שלך אתה חייב, למות עליו אתה צריך, למות בשבילו מצוין. אבל תיזהר שמרוב האהבה שיש לך אליו, לא תמית אותו. אל תמית אותו. תאיר לו, תסביר לו, תתקן אותו, תכוון אותו. אל תיתן לו לעשות מה שהוא רוצה. נו, אז מה אם רוצה לשים ידיים בחשמל? אז תן לו מכה ביד. לא, הוא יבכה. עדיף שיבכה מאשר שיסרף. לא, אבל זה, אני מייסר אותו. עדיף שיתייסר קצת, אבל ללמד את זה לא עושים. וככה בעזרת השם הוא יחיה. אז אתה רואה שאהבה היא דבר חשוב, אבל היא מקלקלת. אדם שאוהב מדי ממון, הוא יכול למכור את אמא שלו. הוא יכול לגרום לאח שלו להיות חולה במחלה הארורה. אנשים שתדעו לכם, לא נהיו חולים סתם בעולם. מה שגורם לאדם להיות חולה בגוף זה מחלת הנפש. אדם פגוע זה אדם שעתיד להיות חולה. אתמול בא אליי בחור אחרי השיעור ואמר לי, תראה, זה מה שכתבתי לאשתי. אמרתי לו, למה אתה מראה לי? הוא אומר לי, זה בדיוק השיעורים שלך. אני מרגיש שבתוכי יש כבר, אני חולה. אתה לא, למה אתה מרגיש ככה? הוא אומר, מה שהיא מעבירה אותי בנפש, לא ייתכן שזה יישאר רק בנפש. הרי נפש, אומר רבי נחמן, בהשתפכות הנפש, אומר רבי נחמן, למה זה נקרא נפש? נפש מפשיטה את הכל לגוף. זאת אומרת, שאדם עכשיו עצוב, כל הגוף שלו מרגיש בעצבות. אדם עכשיו חולה, כל הגוף שלו מרגיש חולה. אדם עכשיו טיפה, כואב לו הרי באצבע. טיפה כואב לו, כל הגוף שלו הוא כואב לו. זאת אומרת, שכיש כאב בנפש, כל הגוף סובל. שאדם נכנס לדיכאון, הגוף שלו חלש, כאילו הוא חצי מת. אדם שנכנס לדאגות, לאיזה סטרס, אז הגוף שלו לא זז, הוא רועד. הוא פתאום נהיה זומבי, הוא לא יכול לקום מהמיטה. ויש לו רגליים, יש לו ידיים, יש לו עיניים, יש לו שיניים. יש לו את כל האיברים שלמים בגוף, אבל הוא מרגיש אדם שלא יכול לזוז. למה? רבי נחמן אומר שהנפש חולה, כל הגוף נפגע מזה. עכשיו, איך אנשים מקבלים מחלות בעולם? שלא יחרטטו אתכם. לא יגידו לכם קרינה, שמקרינה. אני מכיר אנשים שעובדים בבית חולים, ויש שם יום-יום, כל היום רק קרינות. ואין לו סרטן, ואין לו את המחלה הארורה, והוא לא קיבל אירוע מוחי אף פעם, ולא התקף לב. למה? הוא אדם רגוע. איך אדם מגיע לאירוע מוחי? איך אדם מגיע לזה שה... הצינורות בגוף שלו נסתמים, נסגרים, ואז פתאום הוא מגיע למצב של התקף לב או אירוע מוח.
הנפש שלו פגומה. הוא יושב בצער, הוא יושב כעוס, הוא יושב פגוע, הוא יושב ממורמר, הוא הורג את עצמו, הנפש שלו נהרגת, מרוב הפגיעה שלו, מרוב הנפש הפגועה שלו, מה שנפגע מיד אחרי זה, זה האיברים החשובים בגוף שלו, כמו המוח והלב. איך אפשר לעשות את זה? אומר אורחות צדיקים, מרוב אהבה. מרוב שהוא אוהב את הממון. יש לי סיפור עכשיו שבא אולי אחים מאזור, מאזור המרכז. אחים, היו אחים, אי אפשר היה להפריד ביניהם. אני יושב מולם ואני אומר להם, על מה אתם רבים? על מה אתם רבים? וואלה, תגיד לי, אתה יודע מה? אמרתי לו כבר בציניות, אם היה שם איזה 20 מיליון, 30 מיליון, וואלה, אתה יודע מה, אחי, אמרתי לו, וואלה, היה שווה לריב. בסדר, בוא נגיד, חס ושלום, בהלצה, וואלה, היה שווה לריב. על מה אתם רבים? על כמה מאות אלפי שקלים? בואי נע. זה נגמר בשנה שנתיים, לא חרם על כל החיים, לא חרם לדרוך אחד על השני. לא, אתה רואה אחד יושב, לא, אני מגיע לי, לא זה שלי, לא זה לא שלו. יש לו אהבה לממון, מרוב אהבת הממון, מרוב תשוקתו לממון, הוא כבר לא ישר. הוא מאבד את הישרות שלו. לכן, גם מי שיקרא את הספר הזה, אורחות צדיקים, יראה מרוב אהבתו לנשים, שזה אהבה שלישית, ואהבה רביעית, מרוב אהבתו לקרוביו, לאבי ואמו ואחיו ואחיותיו, ושאר קרוביו ורעיו וחבריו, ומתוך אהבתם יסייע להם במחלוקתם, ולא ידקדק אם הם פשעו בבעלי מחלוקתם, אך לעולם יעזור ומגן ומחסה עליהן. לפעמים אתה רואה סכסוך בין אחים, ומרוב שהוא אוהב איזה אח מסוים, אז הוא אומר שהאח הוא השם. מרוב שיש לו איזה אהבה לאח מסוים, והוא יודע שהאח המסוים הזה טועה, הוא לא אומר שהוא טועה, הוא אומר שההוא טועה. למה? כי הוא יותר מדי אוהב את ההוא. מרוב שהוא אוהב אותו, הוא מצדיק אותו. תבינו, אני רוצה ששנייה אחת בשיעור, בשלב הראשון לפחות של השיעור הזה, דבר אחד נלמד. אהבה היא חובה, אבל אהבה יכולה לקלקל המון בחיים. מרוב אהבה אפשר להשתגע. גבר לפעמים אוהב אישה. מרוב שהוא אוהב אותה, לא משנה כמה רע היא תעשה. הוא מרואה את זה שזה טוב. הוא כל כך אוהב אותה. היא משפילה אותו, הוא אומר לה, וואלה, הצודקת מגיע לי, מה, הצדיקה החיים שלי. הוא אוהב אותה. אם הוא לא היה אוהב אותה, היה זורק אותה אחרי שתי שתיות. אבל מרוב שהוא אוהב אותה, או אפילו שהיא בוגדת בו, הוא מסכים, הוא אומר לו, לא, תראה הרב, אני אשם, אני אשם. אני ישבתי עם בחור כזה, אשתו בגדה בו. וזה בעצם האהבה השלישית, שאומר האורחות צדיקים, אהבת נשים. אם תהיה לו אישה רעה, בעלת גאווה, היא תמיד, היא תסיר מליבו כל המצוות, והיא תמשכהו אחריה. ומרוב אהבה אינו מעז פניו נגדה, ושומע להצתה, והיא תביאו לידי מעללים רעים, וגם מרוב אהבתו את הנשים. הוא אומר, יכול להיות, אני ישבתי עם מישהו כזה, לפני כמה חודשים. אומר לי, תראה הרב, אני רוצה שלום בית. אמרתי לו, באהבה, אני פה בשביל שלום בית, אני אעזור לך. מה הבעיה? היא הייתה ליד, חצופה כזאת, עזת פנים. מה הבעיה? אז היא אומרת, נו, נו, תדבר איתו כבר, נו, מה? אז זאת, תראה, היא בגדה בי לא פעם אחת, פעמיים. אמרתי לו, מה זאת אומרת בגדה בכלל לא פעם? אמר לי, כן, פעם ראשונה מחלתי לה, היא אמרה לי שבגלל שלא הייתי הרבה בבית, אז היא הייתה צריכה גבר, ובעבודה, אתה יודע, ובפעם השנייה עכשיו, זה בגלל שאני כבר בקושי מתפקד, אז בגלל שאני חסר תפקודי, כי אני כבר עובד שלוש עבודות לסגור את החובות, אז היא אמרה, מה, אתה צריך להבין אותי, כאילו, זה לא היה מתוך איזה אהבה, זה היה מתוך, כאילו, לספק. והוא אומר לי, ואני אומר לו, תגיד לי, אתה באת אליי לשלום בית עם אישה בוגדת? ומה היא אומרת החצופה? אין, אמרתי לך שהוא קיצוני. יאללה, באמא שלך, אני קיצוני. היה בא לי להגיד לה, מי ייתן ויהיה לך בן, ואשתו תבגוד בו 100 פעם. ואז בוא נראה אם אני קיצוני. אבל כבר ראיתי שאני מתעסק עם בהמת אדם. עכשיו אני מסתכל עליה, עזוב אותה, עזוב אותה, זאת יש, זה. אני מסתכל עליו, אני אומר, תגיד לי, רבק, אתה גבר? בואי נע, אתה אפילו לא אמיר אוחנה. מה אתה? מה זה? כן, היה שבור, ריחמתי עליו, אני אמרתי, רונן, רונן, עצור, עצור, הבן אדם גמור. ואז מה הוא אומר לי? אני אוהב אותה. מרוב שהוא אוהב אותה, הוא לא רואה את הפגם הגדול, מה שהיא עשתה. הוא מסכים עם זה שהוא השם, שהוא גרם לה לבגוד בו. טמטם אותי. לא, לא, אני השם הרב, אני החסרתי, אני צריך להשתדל יותר.
אמרתי לו, אחי, אתה צריך לשפוס בכפייה. לכן לדעת שאהבה, תדעו לכם, למשל, האבא שלכם, בעלך. אני באחד ההקלטות שרבי אברהם שלח לי, אני לא יודע של מי מהחיות או מי מהילדות כאן הוא שלח לי, אני לא יודע מי זאת הייתה שהקליטה ממכן, אבל באחד ההקלטות אמרו ש18 שנה הוא היה עם האירוע המוחי שהוא עבר. ובכל ה18 שנות חולי שהוא חלה בהם והיה חולה, הוא פשוט נלחם לחיות. תראו מה כותב אורחות צדיקים, ואני אומר לכם, כל הספר הזה הוא על אבא שלכם, הוא על הבעל שלך. אהבה חמישית, כותב אורחות צדיקים. אהבה חמישית, הוא כותב, היא אהבת אורך ימים. ומרוב שהוא אוהב את החיות, הוא לא יעמוד בניסיון. זה בצד השלילי, אבל יש צד חיובי. יש אדם שאוהב את החיים. זאת אומרת, יש אדם שמתמודד עם כל הקושי. איך הוא יכול להתמודד עם חולי? תראו, אני לוקח את אבא שלכם, סליחה שאני ככה, אני גם לי משקפיים, אז אני בקושי רואה. אבל סליחה שאני ככה פונה אליכם בישירות, למשפחה פה של האבא. תארו לכם שהוא היה אדם שאחרי האירוע המוחי, הוא היה אומר, זהו, אין לי למי לחיות, אין לי למה על מה לחיות. הוא היה הולך, או מתאבד, או מאבד עצמו יותר מהר, או פשוט נגמר מהנפש יותר מהר בכמה חודשים ולא שנים. למה הוא החזיק מעמד 18 שנה? בזכותכן, בזכות הילדים שלו. למה? איך אני יודע? אני לומד אורחות צדיקים. ברגע שאדם אוהב אנשים, ברגע שאדם אוהב במיוחד את הילדים, ברגע שאדם כל כך אוהב את אשתו, ברגע שהוא לא רוצה לצער אותם, אז הוא ממשיך לחיות את החיים. ופה בעצם מרוב אהבתו לחיים, לימים, הוא מאריך ימים. אם לא היה לאבא שלכם, אתכם, הוא היה נגמר יותר מהר במהר. זאת אומרת, לא בגיל 42 אירוע מוחי. בגיל 42 גם אירוע מוחי עם דום לב. אז מה שהחזיק את האבא בעצם זה אתם. תדעו לכם, יש אנשים שאין להם סיבה לחיות, אלברט. אבל יש להם סיבה מסוימת שעדיין משאירה אותם בין החיים. וזה אנשים שהם אוהבים. לכן אחד הדברים שאנשים שמתאבדים, התורה כועסת עליהם כי הם אגואיסטים. כי היה לך אנשים שעדיין אוהבים אותך. כשאתה מתאבד, אתה לא רק פוגע בעצמך. אתה פוגע באלה שעדיין אוהבים אותך. אתה משאיר אותם בלעדיך. לכן, כשאדם אוהב, יש לו סיבה לחיות. יש לו למען מה, יש לו מטרה. ולכם, לאבא שלכם היה מזל. היה מזל גדול מאוד. מזל ענק מאוד. מה המזל? שאוהב את הילדים שלו, את אשתו. זה מה שנתן לו את הסיבה להמשיך לחיות, להמשיך להיות כאן, עד שהוא נפטר לבית עולמו. אחרי שדיברנו על החלק הזה של אהבה, לכו תעצימו את זה בבית, תלמדו על זה בבית, זה מאוד יטיב איתכם. ספר מתוק שנקרא אורחות צדיקים, שערים מתוקים. עכשיו אני רוצה לדבר על ספר אחר שקשור פה למשפחה. ספר שנקרא ראשית חוכמה. הספר הזה מדבר על המשפחה שנשארה, על הילדים שנשארו. ועל מה אני מדבר? אומר הראשית חוכמה, ביום פטירתו של האבא עולה נשמתו למרומי המרומים, לתת דין וחשבון על כל מה שעברה כאן בשנות חיותה. כך מביא בשער ירה, שער הגיהנום ועוד שערים מסוימים, ספר קבלי, ספר עם, מתוך הקבלה, פשט של הקבלה אפילו אפשר להגיד. ספר שכתב אותו רבי אליהו דוידש, תלמידו של רבי משה קורדברו הרמק, בעל האלימה, בעל התומר דבורה ועוד ספרים כבר רבות אמרתי ודיברתי בשבחם של הרבנים האלה ורבותם. הספר הזה יש את יש היום את הכרכים החדשים שיצאו, מהדורה חדשה שהם שלושה. מי שמכיר את הראשית חוכמה הישן זה שני כרכים. הראשית חוכמה שם מביא דברים מתוקים מדבש, ואחד הדברים שהוא מביא שם, קהל קדוש, במיוחד לכם, הילדים פה, הילדות פה, הבנים, שאיבדתם אבא, ולאלה שלצערנו כבר איבדו הורים,
או אלה שעתידים בעזרת השם אחרי 120 של ההורים שלכם, לאבד אותם. אם יש דבר שהאבא נהנה ביותר אחרי 120, מהו? על זה נושא שמה מדבר הראשית חוכמה. הוא מחלק את זה לשניים. האחד, ממה האבא נהנה ביותר אחרי פטירתו? וממה האבא סובל ביותר לאחר פטירתו? ממה האבא נהנה? אז אפשר להגיד את האמת, אתם יודעים ממה האבא נהנה בחיים, נכון? אתם יודעים מה עשה לא טוב. זאת אומרת, דרך אגב, ליאור החיים שלי, זה הבן שלי הגדול פה שמצלם אותי, והוא יודע מה עושה לי טוב. ומה שעושה לי טוב, הוא איתי, שמח אותי. הוא יודע גם מה עושה לי רע, הוא משתדל ומצליח לא לעשות לי רע. למה? הוא מכיר את הנפש שלי. הוא יודע מה אבא אוהב, מה אבא לא אוהב. הוא יודע מה אבא שונא ומה אבא לא שונא. הוא יודע את מי אבא אוהב ואת מי אבא לא אוהב. הוא יודע מי עשה לאבא רע ומי עשה לאבא טוב. הוא יודע. הילדים הם הנפש של ההורים. זאת אומרת, הם המשך נפשם של ההורים. זאת אומרת, לאחר שהאבא עוזב כאן, הילדים הם אלה שממשיכים את נפשו של האבא. לדוגמה, הנכדים לא יושבים שבעה. להלכה, מרן, הבית יוסף, בשולחן ערוך, מביא מרן הבית יוסף בהלכות אבלות, מביא ששבעה סוגי אבלים יש, מתוך השבעה סוגי אבלים, אז מי שיושב שבעה, זאת האישה, זה הילדים, זה האחים, אבל הנכדים למשל, לא. עכשיו, למה הילדים הם העיקר העיקרים? כי הם ממשיכים את הנפש של האבא. זאת אומרת, כמו שבחיי חיותו הם עשו לו טוב או רע, גם לאחר פטירתו הם עושים לו טוב או רע. אני אשאל את הבנים שאלה. אתה יודע מה היה משמח את האבא? כולכם יודעים? נגיד, היית יודע אם הוא אוהב שניצל או לא אוהב שניצל? היית יודע הכל. זאת אומרת, אתה יודע מה משמח אותו? יופי. איפה כתוב איך לנהוג באבא בכבוד? בתורה? שולחן ערוך? מרן הבית יוסף, בלכות כיבוד אב והם, מביא איך נוהגים בכבוד של מלך לאבא. אבא זה מלך הבית. איך נוהגים בו בכבוד? נשקים את ידיו, נעמדים שהוא נכנס, מדברים אליו בכבוד, מסמכים אותו, עושים למענו, וכו' וכו' וכו'. זה כרך עבה מאוד, אחד הכרכים אהבים, אפילו בקיצור שולחן ערוך הוא עבה מאוד, על עניין כיבוד הורים. אז אם אדם היה מכבד את הוריו ונוהג בהם בכבוד, כמו שכתוב בספרים, לא היה אבא שלא היה שמח ומאושר. איזה אבא לא שמח שהוא נכנס הביתה והבן שלו קם בפניו, ומיד מגיש לו לשתות מים קרים בתקופת החום, הקיץ, או מים חמים, משהו משקה חם, בתקופת הקור. איזה אבא לא היה שמח? עכשיו, רבותינו אומרים, מקובלים ובעלי הרפואה אומרים, שאדם שחוזר מעבודה ומונח לו גיגית מים רותחים, אז כל ה... מאיפה גודל העץ? מלמטה או מלמעלה? יש כאלה משוגעים, משקים את העלים של העץ. מכיר את זה שהוא שם לך מים על העלים? הוא רואה את הפירות, אז הוא שם עליה מים. מה אתה עושה? הוא אומר, אני רוצה שהפרי יהיה יותר יפה. יהיה יותר גדול. תגיד לי, מה אתה מטומטם? אתה באמת דפוק? הוא אומר, כן, אבל תראה, אני משקיע את העץ. לא, את העץ לא משקיע מלמעלה, צדיק. בשביל שהפרי יהיה גדול ויפה, איפה צריך את המים? למטה, בשורש. אז חכמי הרפואה אומרים, שאדם מניח רגליו בתוך גיגית מים חמים, אז זה עושה לו מרגוע ועושה לו מעלה לו לנפש שלו וגם לגוף, עושה לו מרפא. הרבה אנשים, אתם תראו אותם דורות של פעם, היו מגיעים, שמים את הרגליים בתוך איזה משהו חם, זה היה מרכך להם את הרגליים, מרפא להם את הגוף ואת הנפש, נעים. בכלל, עניין של מים זה רפואה בלי קשר. אז תארו לכם עכשיו ילד בא הביתה, אבא בא הביתה, הילד שם לו גיגית מים רותחים, שם לו תה ככה עם ננה, פנק אותו, יושב איתו, אבא איך היה היום? אבא, אני דואג לך, אבא, אני אוהב אותך, אבא, איך אתה מרגיש, אבא, אתה צריך משהו. איזה כיף זה שיש ילד כזה לאבא. זה כל המטרה של הילדים בעולם, לעשות כיבוד הורים, שכר ענק. עכשיו אתם ידעתם מה אבא אוהב ומה לא. עכשיו אתם, אבא כבר לא כאן. אומר הראשית חוכמה, תקשיבו למילים של בעל המחבר הראשית חוכמה. וככה הוא כותב.
ונפשו של הנפטר, נשמתו של הנפטר אשר נמצאת השמיימה, אצל הקדוש ברוך הוא, מתענגת מקיום מצוותיהם של ילדיהם של הנפטרים. זאת אומרת, עכשיו ממה אבא נהנה הכי הרבה למעלה? מזה שאת הבת שלו מקיימת את התורה שעכשיו היא הכי שלו. איפה הוא נמצא? למעלה. איפה? באיזה בדין? של מעלה. ליד מי הוא נמצא? ליד הקדוש ברוך הוא. איפה הוא עבר את הדין? אצל השם יתברך. דע מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד לתת דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים? הקדוש ברוך הוא. מי עכשיו שופט אותך? בורא עולם. מי מחליט עכשיו באיזה מקום תהיה? בורא עולם. מי עכשיו שולח אותך למקום נעים או מקום רע, מקום גרוע, מקום קשה, מקום קל? בורא עולם. מי קובע אם תהיה בבית סוהר? השופט. אם תקבל מאסר על תנאי? השופט. אם תקבל זיכוי ופיצוי? השופט. מי קובע? השופט. מי הוא השופט? השופט כל הארץ יביא במשפט, זה הקדוש ברוך הוא. עכשיו, על פי מה הוא קובע את הדין? על פי המעשים של האבא. ואבא, עכשיו שנמצא למעלה, אומר, אם הייתי יודע, הייתי משנה. אם הייתי יודע, הייתי עושה. אם הייתי יודע, לא הייתי עושה. אם הייתי יודע, זה מאוחר. במתים, חופשי. אז אומר הקדוש ברוך הוא, רגע, אבא, בוא נראה מה השארת למטה. מה הוא השאיר למטה? ילדים! עכשיו בוא נראה מה המעשיהם של ילדיך, ועל פי כן, נראה איך אני דן אותך. אז אם הילדים עושים מעשים טובים, הקדוש ברוך הוא אומר לאבא, טוב, תראה מה השארת. תראה איזה פירות יפים, אני מעלה אותך. תראה איזה פירות מתוקים, אני ממתיק לך. אבל אם חס ושלום הילדים שלך עושים מעשים רעים, זה מכאיב לך. רבותיי, כמו שאתם יודעים להגיד לעילוי נשמת הנפטר במצוות, הרי אם עכשיו אישה מקבלת על עצמה ברכות, עד היום היא לא ברכה, אז מה היא אומרת? אני מקבלת הברכות לעילוי נשמת אבא שלי, נכון? אני מקבלת על עצמי קבלה לעילוי נשמת. מה הקבלה הזאת? קבלה שמאיפה המקור שלה? מהתורה, נכון? נגיד שבת, צניעות, תארה, לא משנה מה. כל הקבלות שאתה מקבל לעילוי נשמת, מקורם ציוויים ומצוות מן התורה. עכשיו יש לי שאלה. האם עכשיו אישה, בת של נפטר, שבאה לעשות עבירה, האם מתכוון לעילוי נשמת אבא שלי או לא? למה לא? עכשיו הרי אני בא לקיים את שמירת השבת, ואני רוצה לכוון את שמירת השבת, עילוי נשמת, בסדר, זה אוכל? זה אוכל צדיק? למה זה אוכל? לא הבנת, תסביר לי. לא משנה, עכשיו אני מדבר על העניין של לשמור שבת, האם זה לעילוי נשמת? עזוב שהוא צריך לשמור, האם זה לעילוי נשמת? לא שמר עד היום. אומר, אני מקבל עצמי למען אבא לשמור שבת. עזוב שהוא חייב, האם זה לעילוי נשמת? זה מטיב? אוקיי, אישה שעכשיו עד היום לא שמרה נגיעה. אומרת, הרי אני רוצה עכשיו למען אבא שלי להתחיל לשמור נגיעה לעילוי נשמתו. האם זה אוכל עילוי נשמת? עילוי. למה? כי כל המצוות, אומר ראשית חוכמה, כל המצוות שעושים הילדים, עושים ומעלים את נשמת ההורים. עכשיו, במצוות שהילדים עושים, במצוות האלה הם מעלים את ההורים. השיעור תורה פה עכשיו, כל אחד שלמד, קודם כל שמענו דברי תורה, עצם שהשתבח שמו היום הרעשים פה, אני ממש טופים ומחול, והשתבח שמו לעד. באמת, אני בכלל לא הראיתי, לא היה לי כזה שיעור עם כל כך הרבה משחק הכיסאות. שאבא בשמיים רוקד מהשיעור, עם כל הרעשים והתינוקות והגנון שיש פה, השתבר שמו לעד. אני ממש מרגיש הגננת ציפי, אבל טוב. דעו לכם, דרך אגב, אם בשיעור תורה לעילוי נשמת נפטר, אפילו יש כל כך הרבה שמחה, סימן שהנפטר היה אדם משמח. סימן שהנפטר היה אדם משמח. שתדעו לכם, יכול להיות שהוא עבר הרבה צער בחיים, אבל אם יש כזו שמחה בשיעור פה, סימן שהנפטר היה אדם משמח. היה אדם משמח. אצלנו אומרים שזה נכון. אז מה אני בא להגיד? אני בא להגיד ש
כל דבר שאנחנו עושים מצווים על פי התורה, ואנחנו עושים את זה, שומרים על זה, שומרים את המצוות, אנחנו בעצם מעלים את הנשמה של הנפטר. בסדר? השיעור היום. תראו, רק מספיק שאנחנו נפגשים פה לשיעור תורה, כבר בשעה הזאת אנחנו שומעים דברי קודש, דברי תורה, אנחנו כבר בשעה הזאת פחות עוברים עבירות, פחות רואים שטויות, פחות מצלמים שטויות, פחות מצלמים, פחות שטויות, פחות מדברים שטויות, פחות עושים רע, תראו איך כבר עשינו טוב בשעה הזאת, כל מי שנמצא כאן עשה טוב גם לעצמו וגם לנפטר. כבר בשעה הזו. אבל עכשיו בסוף השיעור שלי אני אקדיש את השיעור הזה לעילוי נשמת. למה? כי תורה מעלה את הנשמה. כי מה זה תורה? תורה זה ציווי אלוקי. עכשיו תארו לכם חס ושלום. אני נותן לכם דוגמה עכשיו שלילית. חס ושלום יש פה בן שיש לו חברה בלי קידושין. והוא עכשיו בא לגעת בה, ולעשות איתה איזה מעשה אפילו נגיע. האם בדעתך יעלה להגיד, רגע, רגע, אבא, לפני שאני אגע בחברה שלי, הרי אני בא לגעת בה, לעילוי נשמתך. תראו, אתם צוחקים. למה אתם צוחקים? כי זה מצחיק, כי זה מפגר. למה זה מפגר? כי אם אני עובר עבירה, איך אני יכול להקדיש עבירה למען אבא שלי? או שנגיד עכשיו סתם דוגמה, איזה אחד שבוחר ישראל ביתנו. אז הוא עכשיו שומע שיעור שלי, והוא מרוב הטמטום שלו, הוא לא הבין את השיעור, הוא נשאר כזה גוי ביתנו, הוא נכנס לאוטו בשבת ואומר, אני שמעתי שיעור שכל צריך דבר לעשות לילוי נשמת, ואני רוצה לעשות לילוי נשמת אבא. אז הרי אני בא לחלל שבת, לילוי נשמת. חרוז יפה. חרוז יפה לגוי ביתנו. לגוי זה מתאים. האם יעלה בדעת שאדם בא לחלל שבת לילוי נשמת? מכירים כזה אחד? לילוי נשמת אבא שלי. נכון? שער מנשה? פה לא רחוק. נכון? יש עכשיו צומת חדשה, יש שם גשר חדש לכיוון הדרך יותר קצרה יש את הבחשי מולד. אדם עכשיו קרא עם גויה, לא עלינו. אבא שלו נפטר. עכשיו הוא בא לגויה, והוא אומר, רגע, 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 עד היום באתי עלייך, לא חיוונתי. עכשיו אני רוצה לכוון את כולי, לילוי נשמת אבא שלי. נכון, נשמע מפגר? למה? אומר רבי לו דוד השומר, כל העבירות שאדם עושה לא יכול לכוון לילוי נשמת, כי אוטומטית בעבירות שלו מוריד נשמת ההורים שלו. אדם שעושה עבירות מוריד את נשמת ההורים שלו. אדם שעושה מצוות מעלה נשמת ההורים שלו. ועל זה אני רוצה להגיד לכם שילד לא צריך לכוון לילוי נשמת. ילד לא צריך לכוון. טוב שיגיד לילוי נשמת, אבל בפועל, באמת, לא צריך להגיד. כל ילד של כל הורה שעושה מצווה או עבירה ידע אוטומטית כי נפשו קשורה בנפשו של האבא. זה כמו שעכשיו חס שלום, חס שלום, כן? חס שלום, להבדיל. עכשיו נגיד, ניקח את הבן ככה, המתוק הזה, שאתה עכשיו הולך לאיזה מקום. אתה צריך להוכיח שאבא שלך הוא אבא שלך? כולם יודעים שזה אבא שלך. אתה עכשיו בכל מקום שאתה הולך, אתה צריך לראות להם תעודה שאתה זה אבא שלך? לא, יודעים שזה אבא שלך. זאת אומרת, גם בתור בן לאבא שעושה מצוות, לא צריך להגיד לילו נשמת אבא. כי כל המצוות שאתה עושה, זה לילו נשמת אבא, אבל גם העבירות. לכן אומר הראשית חוכמה, אם השאיר האדם בעולם ילד, שהולך נגד ציוויי התורה, אז מוריד נשמתו של האבא ופוגע בו. עד שאבא בשמיים אומר, ארור היום שילדתי את הילד הזה. אבא שנפטר והשאיר אחריו ילד שעושה עבירות מהתורה ועובר על ציוויי התורה, הוא לא צריך לכוון. עצם זה שהוא עובר עבירה, חס ושלום, חס, אני לא מכיר את המשפחה. אבל אם יש פה מהילדים, על מי ששעובר על שזלים, על זר על בטלה, גומר את הנשמה של האבא, אומרים לו, תראה, זה מה שהשארת. בוא, אתה רוצה שאני אעלה אותך למקום טוב? אתה מבקש חנינה. אני אומר, על מה אתה מבקש חנינה? השארתי לו, בוא תראה מה הם עושים. הם עושים, הם משחיתים את הארץ. זה הילדים שלך. אומר ראשית חוכמה, עם שלשלאות של ברזל מכים בו. ואומרים לו, עדיף שלא היית מבקש חנינה. עדיף שלא היית פותח את הפה. תראה מה השארת, חס ושלום. לא מכיר את המשפחה שוב. אני פה מתבסס נטו על אינפורמציה שקיבלתי, נטו על מאמין במה ששלחו לי בהקלטות לעוזר שלי.
נטו נטו על מי היה אבא, לא מכיר אתכם, לא יודעים, לא יודע מה אתם שומרים, לא שומרים, איך מתלבשים, אני לא יודע, אבל חס ושלום. אם יש לאבא בנות שמתלבשות לא צנוע, חס ושלום. או יש להם איזה תמונה באיזה מקום לא צנוע, חס ושלום. או מישהו מערר על אותה גברת ומגיע למצב של עירור במחשבה, או מוציא בגללה זר על בטלה. כל זה אומרים לאבא, בוא תראה מה השארת. בוא תראה מה אתה הותרת. אתה מבקש לעלות למעלה? אתה מבקש חנינה? אתה מבקש מכילה? מלא לך, אני יכול להבין אותך, אני מוכל. אבל תראה איזה אבון למטה אתה, תראה איזה צאצאים השארת. תראה מה אתה השארת פה. אנשים, הם משחיתים את התורה שלי. מי הם? הילדים שלך. אלה שקשורים בנפשך. לכן אומר הראשית חוכמה, אדם שאוהב את ההורים שלו ביותר, הרי מה כתוב בגמרא קידושין? גדול המכבדם במותם יותר מבחייהם. יותר גדול לכבד את ההורים במוות יותר מבחיים. כי במוות הם רואים מה שבחיים הם לא רואים. בחיים הוא לא יודע מה עשית. הסתרת את זה בחדרי חדרים. בשושו עשית את זה, לא פגעת בו. הרי יש שאלה שנשאלת בגמרא. האם אבא שאיבד בן וידוע שאם הוא יגלה שהבן שלו נקבר ומת, האם לספר לו? לומדים את זה בסיפור יעקב ויוסף. עכשיו שאלה כזאת הייתה בר שבע, אמא בת 83, הבן שלה בן 61 נפטר, הבן הבכור שלה. האמא הזאת מחוברת לילד הזה ברמה של טירוף, והיא מתה עליו. הוא הלך תאונת דרכים, נהג מסעי, לא מזמן מה שהיה הסיפור בר שבע. שאלו אותי, האם לספר, אמא אמא תדע, אמא הלכה, הם 8-7 אחים, האמא הלכה כפות, האם לספר או לא? אמרתי, האמא בדעת? האמא לא בדעת. האמא כבר מבוגרת, לא בדעת, בעצמה חולה, דים, לא יודע מה יש לה. אמרתי, לא לספר. לא לספר, ואם יתשאל איפה הוא, להגיד שהוא נסע לחול, עסקים, לעשות תרגילים, אם יש אח שדומה לו, אולי שהיא לא מזהה, אז לתת לו לדבר, לא להרוג את האמא. אוי ואבוי, בחייהם, אפשר להסתיר מהם. במותם אי אפשר להסתיר מהם. הכל גלוי וידוע לפני כיסא כבודך. הכל גלוי וידוע לפני האבא. מי שאוהב את ההורים שלו, חייב לחזור בתשובה. חייב לשנות את המעשים הרעים שלו. חייב לשנות את הדברים המקולקלים שבו. לא מספיק שבחיים אנשים פוגעים בהורים שלהם בגלל המעשים שלהם. במותם זה יותר גרוע. כי עכשיו הנפטר רוצה איזה מכילה, רוצה נחמה, רוצה משהו. בוא תראה מה השארת, אומרים לו. שחס ושלום, חס וחלילה, לא נהיה אנחנו מהילדים האלה, שמעשינו מורידים נשמת הורינו, שלא נהיה מאלה שפוגמים בנפשם של האבא ואמא שלנו, שלא נהיה מאלה שנקראים לפי הגמרא כפויי טובה הללו, כפוי טובה שכמוך, איך המדרש אומר, מאחורי גבכם, הזיע, עמל ועבד לפרנסתכם. מה עשה אבא מאחורי הגב שלא ראיתם? עבד קשה לפרנס. הלך יצא לעבוד, הלך עשה למענכם. בלי שתדעו, יש, אין, השיג לכם. ומאחורי גביהם, את אשר רואים להם, מה עושים ילדיהם? עכשיו האבא כבר לא נמצא כאן, אבל הוא רואה מלמעלה. מה אתם עושים מלמענו? מה אתם מחייבים לו? לכן קשה כיבוד הורים במותם יותר מבחייהם. מי שאוהב את ההורים שלו, ילך ויתקן את המידות הרעות שלו. מי שאוהב את ההורים שלו, ילך ויסדר את עצמו. ילך ויתחיל ללמוד מה התורה רוצה ממני, מה השם רוצה מאמך, מה התורה צוותה עליי, איפה אני פגום אני צריך שנות, איפה אני חסר אני צריך להשלים, איפה אני מקולקל אני צריך תקן, כדי שלא נחיב לעצמנו, ובפרט לאבא שלנו שכבר לא איתנו. איך אני מטיב עם אבא שלי? אז בשיעור הזה, רציתי ללמד, כמו שאמרתי, כמה וכמה דברים ונגעתי בהם. עם כל ההפרעות, היצר הרע בשיעור כזה לא יכול לא לעצור, לא להפריע, ולא לנסות, חס ושלום, לעשות את עבודתו נאמנה. הוא היה פה נאמן בעבודתו, הוא הפריע המון. אבל הקדוש ברוך הוא, לא תובע את יצר הרע, הוא היה תובע אותנו אם היינו מפסיקים ולא היינו ממשיכים. יצר הרע לא תובעים אותו, אותנו היו תובעים. אז אנחנו צריכים לדעת לנצח, להיות הטובים, להיות החזקים. ובשיעור הזה אני מקווה שיצאנו החזקים. כשלמדנו על מידת האהבה, על חובת האהבה ועל סכנת האהבה.
ולצערי במשפחה הזאת חוו מה זה סכנת אהבה. אהבה לזה ואהבה לזה ואהבה לזה. ובסוף ראינו איך נגמר הדבר הזה. אבל מכאן ועל עכשיו נלמד אנחנו לא להיות כמו אחרים. לא להיות כמוהם וכאלה. אלא לאהוב את הדברים הטובים. לאהוב לעשות טוב לאחרים. לאהוב להטיב. לאהוב להשלים. לאהוב לתת מהלב. לאהוב לתת. לאהוב לעשות ולעשות טוב. מאהבה. כי אם לא מאהבה, אפילו פלוני אלמוני, ההוא מהטיפת מזל, סכומוס עושים באהבה או שלא עושים בכלל. אז מי שעושה באהבה יוצא תמיד טוב. פעם שאלו גברת שלא היה לה מושג בלבשל, איך יוצא לך טעים? היא אומרת, אין לי מושג, אני כל כך אוהבת אותו, שכל מה שאני זורקת, כל מה שאני זורקת למחוות ולסיר יוצא מושלם. אין לי מושג מה זרקתי. סתם, לוקחת מזה, שמה מזה, לוקחת מזה, עושה את זה. מדהים, איך? אני אוהבת אותו. מאהבה יוצא לי. אז אחרי השיעור הזה למדנו על מידת האהבה. ולמדנו גם על איך אוהבים את ההורים אחרי המיטה. ואם אתם אוהבים את אבא שלכם, אם אתם אוהבים את אבא שלכם, תשמרו על שלושת הדברים, משולש חייהם של העם היהודי, חוט המשולש, אל תנתקו אותו. קדושה, טהרה וצניעות. שלושת אלה מעלים במעלות מעלה מעלה, יותר ממעלות כל הצדיקים שהיו בחייהם. אפילו צדיק בחייו לא יכול לעלות לדרגה גבוהה, כמו שמעלים את נשמת האבא, אם אתה שומר על קדושה, טהרה וצניעות. כי שלושתם ערך העם היהודי. קדושים תהיו, כי קדוש אני. תהיו טהורים, כי עם ישראל טהורים הם. ושפכתי עליהם מים טהורים, ותיארתי אותם. הצנע לכת עם השם אלוקיך. אין ערך יותר חשוב בתורה משלושתם. אני מבקש ממכם, הבנות, אני בטוח שאתם כאלה. אני מבקש ממכם, כל מה שקשור לקדושה, טהרה וצניעות, תקדשו שם שמיים. תגדילו שם שמיים. אל תפחדו מהאמת. אל תפחדו מלומר את האמת. אל תפחדו מלשנות למען האמת. כי השם אמת. סופי תיבות, ברא אלוקים לעשות, זה אמת. קשה לקבל את האמת. אני יודע, האמת כואבת. הרבה אנשים בורחים ממנה. הם אוהבים את השקר כי הוא מתוק. אבל שקר מתוק לא מרפא. אמת מרה, מרפא את כולם. עדיף לשמוע אמת מרה, מלחיות בשקר מתוק. קהל קדוש, אם מישהו נפגע בשיעור ממה שאמרתי, אני מקווה שפגעתי בול. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אני מכאן לעוד שני שיעורים בחיפה ובקריית ים. אני מאחל לכם שתמיד נהיה ביחד בקדושה ובטהרה. לפני שנצא מכאן, שלושה דברים שאני רוצה ככה באופן אישי לבקש ממכם ולהציע לכם. האחד, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לעיר נתניה או למי שצופה בבית, בעיר שלו, לעילוי נשמת, לתיקון של הנשמה, לעילוי הנשמה, לעזר לנשמה, לרפואה, לכל מה שאתם רוצים להקדיש שיעור, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, יכול להזמין, ליאור, תדאג לזה שזה גם, יכול להזמין שיעור במספר שאני אתן כרגע, בכל נושא שהוא יבחר או אני אבחר, יכול להזמין שיעור תורה. המספר להזמנת שיעור הוא 052-977-1033. אני אחזור, למי שרוצה להזמין שיעורי תורה לעיר שלו, לבית כנסת שלו, לבית, שיעור פרטי אפילו, חברותה, עם משפחה, עם חברים. מי שרוצה להזמין שיעור תורה ליום הולדת, לכל אירוע ואירוע, אתר ואתר, המספר להזמנות זה 052-977-1033. דבר שני, יש לי בנתניה שיעור ביום חמישי הבא. כאן בעיר שלכם, יום חמישי הבא, בעיר נתניה. מי שרוצה כבר עכשיו לדעת איפה יהיה השיעור, אז אני יכול לעדכן אתכם שהשיעור ביום חמישי הבא יתקיים כאן בעיר שלכם ביום חמישי של 9 לחודש, 9 לפברואר למניין הגויים,
שיעור בנתניה בשעה 7. מי שרוצה לדעת איפה יהיה השיעור, או בכלל איפה יש בכל עיר ועיר שאתם גרים בה, אני אתן לכם מספר טלפון חדש שיש לנו קבוצה בוואטסאפ, יש לנו שם עדכונים יומיומיים, אני אתן לכם מספר, תשלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם. המספר להצטרפות לעדכונים יומיומיים, מי שרוצה לדעת מתי נגיע לעיר שלו, יום לפני כבר מעדכנים היום את כולם, המספר להצטרפות הוא 050-90-80-989, שמרו את המספר בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם לעדכונים. רגע לפני שאני יוצא, קודם כל אני רוצה להודות למשפחה על זה שהזמנתם אותי, על זה שקראתם לי לבוא לעשות חיל ולדרוש דרשה מיוחדת מאוד, גם לנשמת האבא וגם לקהל הנתניאתי היקר, הקדוש והמשפחה המורחבת. אני מקווה ששימחתי אתכם בשיעור, אני מקווה שהתחזקנו בשיעור, אני מקווה שלמדנו בשיעור. אני אשאל את האמא ככה, איך היה השיעור? כן? תודה רבה. רגע לפני... איך השיעור? איך השיעורים? יעני, אתה אומר שהיא מכורה. נרקומנית. שתעבר שם זה טוב. זה אחלה סם, תאמין לי. אני רוצה ככה להגיד לכם משהו. קודם כל, תודה רבה שהזמנתם אותי. היחידים שעוזרים לארגון הזה להתקיים הם אלה שתומכים בארגון, כמוכם שמזמינים שיעורים. מכסים את תוצאות הערב והוצאות הארגון כולו. אז מכאן אני רוצה לך, לכם ולדומכם בבית שמזמינים שיעורים, להודות לכם מקרב הלב, תודה על הכל. לפני שאנחנו נצא, לאחרונה פונים אליי הרבה אנשים שאין להם מה לאכול. אין להם לשתות. אין להם לשלם בית ספר לילדים. הספר הזה אני נותן אותו היום בתמורה למי שיכול לתת לי מינימום 50 שקלים. וב-50 שקלים או יותר שיתנו לי, אני נותן את זה לנזקקים. לאמהות חד-הוריות שאין להם איך לשלם בית ספר של הילדים, לאנשים שאין להם מה לאכול, לשלוח אנשים עם פרוסות לבית ספר, ומי שמכיר אותי בית הלב שלי יודע, שאם אני אומר לכם שזה הולך לשם... כן. אז מי שרוצה את הספר, יש לי פה כמות מוגבלת, אם יהיה חסר אני אביא לכם עוד מאוטו, כי זה... מי שרוצה את הספר, תמורת 50 שקלים, מי שיכול יותר, תבוא עליו הברכה, אתם תיקחו ספר ששווה הרבה יותר, ספר חובה בכל בית, ספר מרגש שלא ישאיר עין יבשה, אז מי שרוצה את הספר, ייקח את הספר, ותמורת 50 שקלים, אנחנו נעזור לאנשים שאין להם איך לעזור לעצמם, ובזה נעשה גם תורה וגם חסד. ועל זה אני מודה לכם מראש. תבוא עליכם הברכה, נתניה. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה כולה. אמן ואמן, כל השיעור הזה, לעילוי נשמת האבא והבעל, דוד הבא בו אביו, בן רחל ומאיר, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. אמן ואמן, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בלם תורה מצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.